שלום וברכה, אנחנו נדבר היום על עניין של פורים. אחד מהניסים שקרו בפורים, אסתר הזמינה את המן למשתה עם אחשוורוש. אחר כך גם כן אחשוורוש לא היה שמח מזה, מה פתאום מערבבים פה את המן. אבל לא רק אחשוורוש, שאחר כך שזה גרם לו בלילה הוא נדע שנת המלך, לא הצליח לישון. גם עם ישראל, אומרת הגמרא מסכת מגילה, גם עם ישראל לא הבין את המהלך של אסתר. מה פתאום היא מכניסה את המן? את רוצה שננצל מהמן? תדברי מיד עם אחשוורוש. מה פתאום להכניס אותו בתוך המשתה? ולא עוד. היא עשתה עוד משתה, שתי משתאות. עונה הגמרא בשם רבי נחמיה. רבי נחמיה אומר, למה אסתר עשתה את כל מה שהיא עשתה? זה בשביל שעם ישראל ירימו את עיניהם לשמיים והתפללו להשם. זאת אומרת, אנשים יכולים לחשוב שהנה אסתר היא המלכה, היא תדבר עם המלך, הנה היא הצליחה. לא, הישועה לא תבוא ממני, הישועה מגיעה להשם. הישועה מגיעה מהשם יתברך. וזה מה שהיא עשתה אסתר. וזה בעצם כל העניין, כמו שהרי מסביר, מרדכי ואסתר, הם יכלו מיד לבטל את הגזירה. מרדכי, הוא תמיד היה בשער המלך, הוא שמע, הוא הציל את המלך מביתן התרש. הוא היה יכול לבוא לדרוש את מה שמגיע לו. אסתר המלכה, יכולה ברגע אחד להגיע למלך, לא צריכה לצום 3 ימים, 3 לילות. ופה מה אנחנו רואים? שמרדכי ואסתר, לפני שהם באים להסיר את הקטרוג, את הגזירה, הם מחליטים קודם כל לחזור בתשובה. לא רק הם, כל עם ישראל, שכולם יחזרו בתשובה. וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך. כמובן שמילת אסתר, השם של הקדוש ברוך הוא לא נמצא. כשאומר המלך, אז מדובר פה גם כן על המלך, אפשר להגיד לקדוש ברוך הוא, ויבוא עד לפני שער המלך. הגיע דרגה מאוד מאוד גבוהה בשמיים, לפני השם יתברך. כן, ברגע שחוזרים מתשובה, כתוב בספרים שמי שמתפלל עם לב נשבר, זה כאילו שהוא הביא את כל הקורבנות כולם. ובטל שבתם אל אלוקים, כשעם ישראל צועק, אז הקדוש ברוך הוא עונה לעם ישראל. ידוע גם שב-18 אסור להתפלל בקול רם. וכתוב בגמרא מסכת ברכות שמי שמתפלל בקול רם, הרי הוא מנביאי השקר. השם שומע תפילת כל פה. אבל כתוב בספרים, אם אני זוכר נכון, נימוקי יוסף, שאם זה זמן צרה, אז מותר לקרוא את 18 בקול רם. בזמן רע זה משהו אחר. זה בעצם כל הנקודה, להרים את העיניים אל השם, להתפלל אל השם. אחר כך, לעשות גם כן השתדלות. מה השתדלות? אסתר, היא המלכה, היא תלך למלך. ומה יהיה? הקדוש ברוך הוא עושה הרבה ניסים, כמו שהגמרא מספרת. שהשם הביא מלאך, שהמלאך הוזיז את השרביט, הגביע אותה. ובקיצור, היה ממש כמה ניסים. מה השם אומר, תעשה. זה בעצם גם מתחבר בסיפור עם משה רבנו, עם בתיה. בתיה רואה את משה רבנו מרחוק. ומה היא עושה? היא שלחת את היד שלה בשביל לקחת את משה רבנו. אבל לא מובן, משה רבנו הוא רחוק. מה בכלל את מנסה לקחת? הוא רחוק, לא תצליחי. אבל לא, היא בכל אופן עושה מה שהיא יכולה בדרכי הטבע. ואז השם עושה את שלו, נשתר ובא ידה, עמות הרבה. היד שלה נהייתה יותר גדולה עד שהצליחה לתפוס את משה רבנו בתוך הנילוס.
עוד פעם, זה כל הנקודה. קודם כל תנסה, תעשה מה שאתה צריך לעשות, מה שאתה יכול לעשות. כמובן שבתיה לפני שהיא הגיעה בכלל לגד משה רבנו, כתוב מה הלכה ללחוץ על הים, הלכה לטבול במקווה, הלכה להיות יהודיה. קודם כל לחזור בתשובה, כמו מרדכי היהודי, וילבסק ואפר, ויזעק, להתפלל להשם, לחזור בתשובה באמת. גם כתוב בפרק י"ז בתניא, בן אדם שלא חוזר בתשובה, אין בכלל מה להתחיל בכלל בעבודת השם, אין כלום. קודם כל, דבר ראשון, זה לחזור בתשובה. תשובה, איך אומרים? תשובה מספר אחד. פשוט תבקש סליחה מהשם. ואחר כך, יש דרך. בדרך השתדלות. השם עושה הרבה ניסים. אז בעזרת השם, שנהיה לנו הרבה הרבה ניסים, הרבה גילויים, והנה, הנה לכם כבר שיעור ראשון בפורים. כל העניין של עד אלו ידע, זה לא עד אלו ידע לשתות רק יין, זה גם עד אלו ידע בלימוד התורה, במיוחד בסודות התורה, בעזרת השם. אז הצלחה לבינתיים.